אני רואה, אנחנו נחלקים למוות. יש לנו מחבלים מחוץ לבית. אנחנו נחלקים למוות. הצילו. גברתי, הלו, את שומעת? לא נציב הצפון, לא נציב עצמון. יעפון, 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 נער, זה אוכל את הלב שאת רואה משפחות שלמות, ושלושתנו, בלעדיו. אבל רק שיחזור, נשתקם, אנחנו נשתקם, אבל רק שיחזור כבר, רק שיחזירו אותו כבר.